פעם כתבו עליי, פסיכולוג של אוכל. אני רואה בן אדם יושב, אני יודע מה הוא אוהב, אני יודע מה הוא יאכל. זה אומנות, אומנות האכילה. קוראים לי גבסו יוסף ביבי בתעודה, שם כינוי בינו, האורגינל זה בינו. אני לא זוכר את עצמי ילד, כל הזמן בעשייה, עבודה מגיל תינוק. אבא שלי בא לארץ ב-1949. אבא שלי אהב לבשל, נפל עליו המקום ביפו מול השעון, הוא פתח מסעדה, קראו לה מסעדה מסעדה טריפולי, 40 שנה היא הייתה שמה. כבר בשנות ה-60, התחלה, אני כבר הייתי במסעדה, למדתי לעשות את השווארמה. בתוך המסעדה הטריפוליטאית, עם האוכל הטריפוליטאי, אז עשו גם שווארמה, וזה תפס מאוד, ואני עזבתי את הבית ספר. בגיל 12, 10, כבר הייתי הבעל הבית בעסק. עד עכשיו לא חזרתי לבית ספר. אבא שלי, הוא היה אוהב קומרס. פה במסעדה הוא היה חלפן כספים. התרגלו לבוא אליו ולהתעסק בדולרים, לקנות דולרים, למכור דולרים. ואני גם נדבקתי במחלה הזאת, והייתי חלפן לא קטן. זה היה שוק שחור שזה היה אסור. ואז הסתבכתי עם החוק. ועל זה ישבתי בכלא, בסוף ישבתי 10 חודשים, ומשם יצאתי תותח. אני אוהב אוכל. כשאני מבשל, אז אני נרגע. כשאני מאכיל, אני עוד יותר נרגע. ובכלא, הייתי עצוב, מת. השקשוקה חפר לי בראש. שקשוקה, אני למדתי את זה מאבא שלי. בבית, אצל ההורים שלי, אבא שלי רק שומע אותי. נכנס, הוא ישר קם מהמיטה והולך, מכין לי שקשוקה במחוות עם המרגז. זה היה כזה טעים, הייתי אוכל את זה מתוך המחוות. עכשיו בכלא, אנשים היו חושבים להבריח סמים וזה, ואני רוצה להביא עגבניות. רדפתי אחרי השקשוקה. לא היה אז את כל החומרים שהייתי צריך. היה רופא אחד שהוא היה דלוק עליי, משוגע עליי. אני דאגתי שהוא יקבל דברים שאין בכלא, כמו פלפל צ'ומה, אצלו הביתה, שיביא לי את זה. הוא הביא לי גם גזייה כזו, ואז התחלתי לעשות כל יום שקשוקות. זה קטע שהצליח, והם היו מריחים את השקשוקות. והיה מכות, היה פאניקה, מי תופס הראשון. ואז אחד, יום אחד, מישהו אוכל, הוא היה סובל מחריף. אבל הוא לא יכל לא לאכול, אז הוא זרק לי מילה, אתה דוקטור לשקשוקה. הוא זרק את המילה, אז לקחתי את המילה הזו גם. אני לוקח מחבת, שם 3/4 כוס שמן, אחר כך אני לוקח רצועות של פלפל ירוק, זורק למחבת. 4 שיני שום, קוטט אותם, זורק למחבת, ולוקח 4 חתיכות מרגב, שם את זה גם במחבת, נותן את זה ביחד להתאגל כזה, תופס צבע. כשיצאתי מהכלא, היה ברור שאני עכשיו מחפש משהו עם השקשוקה. התחלתי לחשוב איך אני ממציא משהו חדש. כשאבא שלי נפטר, ישבנו 7, ויש לי אחותי הקטנה, קוראים לה מעלי, מלכה. אני אמרתי לה, אני קם לעשות שקשוקה. אמרתי, לא, אני לא אוהבת שקשוקה. אמרתי לה, אין כזה דבר לא אוהבת שקשוקה. אז עשיתי שקשוקה גדולה, וישבנו לאכול. אז היא אכלה, היא עשתה טובה שהיא אוכלת גם. אבל אחר כך אמרת, תשמעי טוב, עכשיו אני הולך לעשות מסעדה שיקראו לה שקשוקה, ותראי איזה בלגן אני בתוך שנה עושה במדינה. ב-1991 פתחתי פה ועשיתי שקשוקה במחבתות, רק שקשוקות. ואז אני חותך עגבניות בצורה נכונה, כזה שיש לו הרבה מהבשר, פחות הקליפה. חותך, זורק למחבת, העגבניה מכסה את הכל, נותן לזה 4-5 דקות עד שזה יתבשל. אחר כך אני לוקח 3/4 כף פפריקה,
חצי קו שטח, ליד אני שם מלח, אני מערבב את זה יחד, זה נהיה יותר סמיך, ואני נותן לזה להיות הכי רך שאפשר. עבדתי במסעדה, הכרתי אנשים חדשים בחיים שלי, כן, אנשים אחרים לגמרי. הם שינו לי את כל החיים. אני נזכר בשאול עברון, הכרתי את שאול עברון דרך דוקטור אלי לנדאו, שהם באו לאכול פה, והם גילו בן אדם שאוהב לאכול, אוהב להאכיל, ואז שאול התחיל להרים את העסק, אותי. הוא היה המבקר אוכל הכי חזק שיש. לא היה כמוהו, ואני לא יודע מי יהיה בכלל. ומאז עם שאול, אני הפכתי להיות בן אדם אחר. המסעדה שלי היא מסעדה מבולבלת, משוגעת. בניתי אותה בדיוק כמו שאני חושב שצריך להיות מסעדה. בשנות ה-60, במסעדה הטריפולי, היינו מבשלים על פרימוס. והפרימוס הוא כלי כזה יפה, אז כל כלי שהיה מתקלקל, הייתי שם בצד. אז החלטתי, אני אתחיל לתלות אותם במסעדה, ואני תולה וזה נהיה עוד יותר יפה. ובאים תיירים ומצלמים. בפוד אנד וויין הם צילמו פה את המקום ושמו אותו בשער. אחרי זה אני עושה מקום לביצים, לא נוגע בכלום עוד, נותן לזה ככה לבעבע. ואז מתחיל העניין הכי חשוב. הם לוקחים את התחתית של הסכין ומתחילים לערבב רק את הלבן של הביצה, כמו שמיניות כאלה, שהצהוב יישאר כמה שאפשר שלם. ואז השקשוקה הופכת להיות בכל המחבת, ואז כשזה כבר כמעט מוכן, אז אני לוקח את המחבת, ועם כף אני מוציא את השמן המיותר ששמתי בהתחלה. לבשל את זה עם שמן ולאכול את זה בלי שמן. בעבודה במסעדה, מתייחס לכל בן אדם, כל אחד הוא חשוב לי. ופתאום גיליתי שאני גם טוב ביחסי ציבור. לא חשוב מה יכתבו, יכתבו רע, תמיד שתהיה על המפה. אני בן 72, כששאלו אותי פעם, תגיד, כמה שנים יש לך את המסעדה? אמרתי, מה זה כמה שנים? מסעדה אצלי זה לכל החיים. אין כמה שנים, עד שאני איננו. לא יכול להיות לי בראש, בינו בלי מסעדה. אין, יש לי מחלת מסעדה.